והיום אנחנו נעבור לסינתזה לוגית. אוקיי, אז מה זה סינתזה באופן כללי? סינתזה זה בעצם התהליך שאנחנו לוקחים RTL ואנחנו הופכים אותו להיות נטליסט של גייטים, רשימה של גייטים שמחוברים עם נטים, כאשר הגייטים נלקחו מתוך איזשהו לייברי שאנחנו הבאנו לכלי, והוא מנסה לעמוד בקונסטרנטים שאנחנו מגדירים לכלי. אוקיי? אנחנו בעצם מתחילים עם מה? אנחנו מתחילים עם דיזיין ב-RTL, כלומר איזשהו ורילוג כזה. אנחנו מתחילים עם סטנדרט סל לייברי, איזשהו אוסף של תאים שאנחנו צריכים למפות אליהם, ואנחנו מתחילים עם קונסטרנטס, איזשהו קובץ SDC. את כל זה אנחנו מכניסים לתוך הסינתסייזר, ואנחנו מקבלים בחוץ נטליסט כזה של כל מיני גייטים כאלה שנלקחו מהספרייה עם שמות, רוב השמות כפי שאתם יכולים לראות הם סתמיים, שמות של רגיסטרים הרבה פעמים ישמרו על השם שהם קיבלו בתוך ה-RTL עם איזשהו אנדרסקורג או משהו בסגנון כזה, ורשימת החיבוריות שלהם ושמות של כל מיני נטים שהם מחברים ביניהם. בשביל FPGA זה רק אנקדוטה קלה, אנחנו ממפים את הדברים ל-lookup tables, loots, ויש שם גם כל מיני flip-flopים וכל מיני SRMים ועוד כל מיני IPs בתוך ה-FPGAs, כאשר בסטנדרט של ה-Library אנחנו ממש ממפים לסוגים שונים של גייטים. זה אמור להיות, אם הסינתסייזר עשה את העבודה שלו, יעיל מבחינת מהירות, מבחינת שטח ומבחינת power. אוקיי, כהגדרה קצת יותר פורמלית לדבר הזה, אם יש לנו איזשהו FSM, איזשהו מכונת מצבים, שזה פונקציה של כל מיני דברים פה, כניסות, אינפוטים, יציאות, מוצאים, האוטפוטים, Y אוטפוטים, סטייטים פנימיים, שזה איזשהו Z, ויש לנו איזשהו Next State Function וה-Output Function, שזה הלמדה והדלטה האלה. מה שאנחנו מנסים לעשות בסינתזה ולהפוך את כל הדבר הזה למעגל של גייטים וויירים, כאשר אפשר לראות סגנון של מה שאנחנו רוצים לעשות פה. אוקיי, זה קצת הגדרה פורמלית. מוטיבציה, למה אנחנו עושים את זה? למה סינתזה לוגית? כי זה לא היה תמיד קיים. בעצם פעם היינו עושים את הדברים האלה ידנית לפני ש קמו החברים שלנו בקדנס וסינופסיס וסיפקו לנו את הכלים שעושים לנו סינתזה. אוקיי, אז זה בעצם עושה את הרבה מהדיזיין פרוסס בצורה אוטומטית, יש פחות בגים, זה משפר את הפרודוקטיביטי, זאת אומרת, זה די ברור, היום אי אפשר היה לעשות משהו בלי סינתזה כזאת, זה מוציא לנו, זה עושה לנו אבסטרקציה, הופך לנו את כל הדיזיין שלנו לאיזשהו HDL, איזה description בשפה אליט כזאת, לא קשור לאיזה טכנולוגיה אנחנו וכדומה, אנחנו יכולים לעשות סינתזה מחדש ככה לכל מיני סוגים שונים של טכנולוגיות, אם זה פאונדריז שונים, או שאנחנו יכולים לבוא ולממש את הדברים שלנו ב-FPGA, ורק אחרי זה לממש צ'יפ, אחרי שראינו שעשינו פריפיקציה וזה עבד ב-FPGA. אוקיי? זה הרבה פעמים מבחינת האופטימיזציה שאנחנו עושים, מוציא לנו משהו הרבה יותר טוב מכנראה מה שהיינו יכולים לעשות סתם ידנית. אוקיי, למה לא סינתזה? אז לפעמים האלגוריתמים שאנחנו נדבר עליהם במהלך השיעור הזה, הם לא מותאמים לכל מצב ומצב, הם מאוד נכתבו לדברים גנריים על פי יוריסטיקות מסוימות, ולפעמים אפשר לעשות עבודה יותר טובה לבד, ולכן יש לנו גם את האפשרות בעצם להיכנס לתוך התהליך ולעשות את זה. טוב, דוגמה נורא פשוטה של מה עושה הסינתזה לוגית, אז יש לנו פה איזשהו מודול נורא פשוט עם איזשהו always combinatory כזה, עם איזשהו תנאי מוזר כזה על מוקס, אפשר להבין מזה. אז כשאנחנו באים ומכניסים את זה לסינתסייזר, אנחנו רואים שזה מה שיצא, ומה ששימו לב, היה פה תנאי נורא מוזר שהסתכלנו עליו ולא הבנו בכלל באו, והסינתסייזר בא ומיפה אותו בסך הכל לשאר אור. זה אולי משהו שלא יכולנו לראות במהירות גבוהה לפחות.
אבל אם היינו מסתכלים על זה ומתחילים לצייר את מפות קרנו, כנראה שלזה אנחנו מגיעים. אוקיי, אז מה המטרות של סינתזה לוגית? קודם כל, להקטין שטח. מה זה שטח? זה קצת קשה לדבר על שטח, כי עדיין אנחנו לא מדברים על שום דבר שיש לו איזשהו מימד גיאומטרי. אז יש לנו קודם כל ליטרלים, את כל הכניסות לפונקציות הבוליאניות, את ה-A, B ו-C's וכל מיני כאלה, אז מטריקה אחת תהיה כמה ליטרלים יש לנו, כפי שנראה עוד מעט. Cell count, בסופו של דבר אנחנו ממפים את זה לסטנדרט סלס כאלה או אחרים, אז כמה שפחות סלס, או לפחות סלס כפולים, כפול הגודל היחסי של הסלס הזה, אנחנו רוצים להקטין. כמה שפחות רגיסטרים, רגיסטרים גם גדולים, גם הם עולים לנו הרבה מאוד אספק על השעון וכדומה. אז זה אחד מהדברים. פאוור, אנחנו רוצים להקטין פאוור, אז אנחנו רוצים להוריד את ה-switching activity, את האלפא הזה שהיה לנו באלפא, FCVDD בריבוע, אז זה דברים שאנחנו יכולים גם לנסות בסינתזה. אולי הדבר שלפחות לאורך הרבה שנים היה הכי חשוב, רוב הסינתסייזרים תוקפים אותו, זה לעשות פרפורמנס מקסימלי, להגיע לתדר שעון הכי גבוה שאפשר להגיע, לפחות למערכת סינכרונית, או פשוט להקטין כמה שאפשר את המסלולים במערכת אסינכרונית או קומבינטורית כזאת. אוקיי, וכל צירוף של כל הדברים האלה אפשר להכפיל את כל כל הגולז האלה, את כל המטרות האלה באיזשהו waiting factor ולהחליט מה הכי חשוב. למשל, אם אנחנו רוצים להגיד לסינתסייזר minimize the area for a clock speed that is above 300 MHz, אז אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לעמוד ב-300 MHz, אבל לנסות להקטין את השטח שאנחנו מקבלים בשביל דבר כזה. ויש עוד כל מיני דברים, אפשר לבוא ולקבל כל מיני פידבקים מהלייאאוט או דברים כאלה שינסו לעזור לנו לשפר את ה-place and route, אבל על זה נדבר קצת ממש לקראת סוף ההרצאה. אוקיי, איך זה עובד הדבר הזה? אז יש לנו כל מיני מתודיקות שעובדות על הסינתסייזר במאוד high level. דבר ראשון, instantiation, אז יש לנו כל מיני פרימיטיבים, and, ors וכאלה, ודברים שאנחנו הגדרנו IPs למיניהם, אנחנו יכולים פשוט לעשות instantiation של הדברים האלה במקרים מסוימים. אוקיי, macro expansion substitution, אז יש לנו כל מיני סוגים של אופרטורים כמו plus או minus או if ו-else, שאם אנחנו שמים אותם, הסינתסייזר יודע לקחת אותם ולמפות אותם לסוגים מסוימים של בלוקינג, כמו if ו-else, הופך להיות מוקסים, plus ו-minus ייכנסו לאדרים וכדומה. אוקיי, inference, אוקיי, מה זה inference? זה לזהות בעצם כל מיני patterns, כל מיני דברים שאנחנו כותבים בתוך ה-HTL, בתוך ה-Hardware Description Language, ולבוא ולעשות משהו מסוים איתם. אז למשל, אם אנחנו כותבים always at passage clock, ולפי מה שקורה בפנים, הסינתסייזר יודע לזהות פשוט את המבנה הזה של הקוד, ולהפוך את זה לפליפ-פלופ. אוקיי, logic optimization, אחרי שאנחנו באים ובונים בעצם את הפונקציה הבוליאנית שלנו, אנחנו יכולים לבוא ולנסות להגיע לפונקציה בוליאנית יותר משופרת וטובה, כפי שנדבר עוד מעט. אוקיי, ואפשר לעשות כל מיני דברים נוספים, לשנות ממש את המעגל שלנו, להזיז פליפ-פלופים וכל מיני דברים כאלה, להזיז לוגית את הפליפ-פלופים כדי לנסות לשפר את הביצועים. ושוב נראה לקראת סוף ההרצאה איזה שהם דוגמאות לדברים שהסינתסייזר עושה. אוקיי, אז עכשיו לתכלס, מה אנחנו עושים בסינתזה, וזה בעצם ילווה אותנו לאורך כל ההרצאה היום, וגם אתם תעשו במעבדה בדיוק את כל השלבים האלה, כי זה בעצם השלבים, המתודולוגיה של איך עושים סינתזה. אז הדבר הראשון שעושים זה syntax analysis, אנחנו קוראים את קבצי ה-Verilog, הדוגמאות פה הם מ-RTL Compiler או Genius של Cadence, יש דברים דומים כמובן לשאר החברות, אז read HTL, זה לקרוא קובץ HTL מינוס Verilog, זה אומר שהקובץ כתוב ב-Verilog, ואנחנו נותנים את מיקום הקובץ. אז זה יקרא את ה-Verilog, ויצעק לנו אם עשינו טעויות בסינטקס, כמו די דומה למה שעשיתם,
בסינתזה, בלוג'יק סימוליישן. אני כבר אומר לכם, המפענח הוא פה שונה, למרות שזה אמור להיות פחות או יותר אותו דבר, עדיין יש שינויים פה ושם הבדלים. אוקיי, דבר שני, אנחנו עושים זה library definition. אנחנו צריכים להגיד, אמרנו כאינפוט, שיש איזשהו סטנדרט של library ו-IP libraries שאנחנו הולכים להשתמש בהם. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו ב-RTL compiler, אומרים set attribute library ונותנים את הפאת של ה-library הזה שאנחנו רוצים לקרוא אותו. אוקיי, elaboration and binding, אז זה שלב מאוד חשוב, קצת הזכרתי אותו בשיעורים הקודמים. elaboration זה לקחת את ה-RTL ולהפוך אותו בעצם לסדרה של technology independent generics, לפעמים קוראים לדבר הזה G-cells, כי ככה סינופסיס קוראים להם. אז אני בא והופך איזשהו פעולת AND לשאר AND, אבל שאר AND שהוא לאו דווקא, אין לי מבנה טרנזיסטורי שלו, פשוט אני יודע מבחינה לוגית שהוא שאר AND, שאני יכול להתחיל לשחק איתו מבחינה בוליאנית. אוקיי? מה עוד? State Reduction, Encoding, Register Inferring, אז אני מנסה לצמצם States כדי לצמצם מספר רגיסטרים, אני עושה Encoding של כל מיני דברים, אני מחליט איפה צריך ואיפה לא צריך Registers, והדבר מאוד חשוב, ה-Binding הזה, Bind all leaf cells to provided library, בסופו של דבר אני מגיע למצב שיש לי נניח איזשהו שם מוזר כזה, my IP, והוא לא מוצא כזה דבר, לא בסטנדרט של library, וזה לא איזשהו מילה שמורה של Verilog, אז מה שהוא יעשה, הוא יחפש בתוך שאר ה-libraries, למצוא את המודול הזה, ואז הוא עושה binding של ה-definition, האינסטנציאציה שעשיתי, ל-IP הזה שהבאתי. כנה לסטנדרט סלס, רק שסטנדרט סלס זה מקרה מיוחד, כי יש להם פונקציה פונקציונלית לוגית, שאת הג'נריקס שלי אני יכול לעשות binding אליהם. אז אני עושה את זה, אני כותב elaborate, אני יכול לעשות elaboration למודול מסוים, אז אחרת זה יקרה לטופ לבל אוטומטית. טוב, אז אחרי שעשיתי בעצם elaboration, מה שזה אומר, שיש לי את כל, בעצם עשיתי את הקומפילציה כזאת של הקוד, לאיזשהו נטליסט, אבל נטליסט גנרי, פלוס ה-IPs שהבאתי שהם לא משהו סטנדרט סל, הם לא פונקציה לוגית פשוטה, אלא דברים כמו memories או משנה מה, או ADC או משהו כזה, שאין לו תיאור פשוט מאוד, לפחות מבחינה בוליאנית. אבל יש לי מבנה נתונים כזה. ולכן אני יכול לעשות אופטימיזציה לפני שאני ממפה את זה לסטנדרט סל לייברי, ואנחנו נדבר על זה. אני לוקח ממש את המשוואות הבוליאניות ומנסה להקטין את מספר ה-literals, את מספר הכניסות ואת מספר השערים ורמות הלוגיות שיש לי. אוקיי, סיימתי לעשות את כל הדבר הזה. שוב פעם, עדיין אין לי שום קשר לטכנולוגיה, הכל בינתיים זה מאוד גנרי, ואז מה שאני עושה, אני עושה, מגדיר את הקונסטרנטס שלי. עכשיו מה שכן, אני יודע איזה רגיסטרים יש לי בדיזיין וכו', אז אני יכול לבוא ולהגדיר קלוק, ולהגדיר את ה-false pathים, ולהגדיר interface delays וכל מיני דברים כאלה, אני עושה את זה על ידי קובץ STC, בקיידנס read STC, ואני קורא קובץ של SDC. אוקיי, יש לי constraints, אז עכשיו שיש לי constraints, יש לי על מה לדבר, על בעיות טיימינג וכו'. דבר ראשון שאני עושה, אני עושה technology mapping, אוקיי? או בעצם בסינתסייזר שלנו לפחות וברובם, הפקודת סינתסייז או בסינופסיס זה קומפייל, זה בא עושה את הטכנולוגי מאפינג וגם אופטימיזציות בסיסיות, שהוא בא והוא מנסה לקחת את כל, את כל העניין הגנרי, הנטליסט הגנרי שיש לי פה בשלב הזה, ולמפות את זה לסטנדרט סלס מהטכנולוגיה שהבאתי לו, תוך עמידה בקונסטרנטים שאמרנו לו. אוקיי, סיימתי לעשות את המיפוי הזה, ואני עושה אופטימיזציה, ואני מנסה לשפר את כל הדיזיין שלי, שיהיה הרבה יותר טוב. דבר אחרון שאני עושה, אני מסתכל על ריפורטים, לראות שמה שאני חושב שקיבלתי, זה באמת מה שקיבלתי, אני מסתכל על טיימינג, לראות אם זה עמד בטיימינג, אם לא, אז איך אני יכול לתקן וכו', יש המון המון ריפורטים. דבר שני, אני מוציא בעצם את הפלט של כל התהליך הזה, שזה
קובץ Verilog, נטליסט כזה של Verilog שעונה לי על, שבעצם זה מהווה שינוי של ה-RTL שלי ל-Gate Level Netlist. אז כל מה שאתם רואים פה, זה מה שאנחנו הולכים לדבר היום, ובתרגול, ואתם הולכים לעשות וכו'. חלק מהדברים כבר דיברנו הרבה, כמו Library Definition למשל, דיברנו על סטנדרט של Libraries. על Syntax Analysis לא נדבר יותר מדי, גם ראיתם את זה במה שקרה לכם בסימולציה. Constraint Definition גם כן דיברנו הרבה כשדיברנו על STA, אז אני כן אהבו, יש לי פרק על כל אחד מהדברים האלה, אבל בעצם אנחנו לא נתעמק בהם כי כבר דיברנו.